וכעת לנושא האחרון שלנו להיום. בסוף היום לכולנו יש רצון משותף, להיות מאושרים. מיתוסים רבים קיימים על האושר ועל השגתו. הבוקר ננפץ את חלקם ונבין מה הגורמים שיעזרו לנו לקום בבוקר עם חיוך ולהישאר איתו לאורך כל היום. על כך נשוחח עם דוקטור שרית סגל, פסיכולוגית קלינית. דוקטור סגל, שלום. מהו אושר? השאלה היא שאלה ענקית. אני רוצה להיות מאושר 24 שעות ביום, כולל בלילה. לא כל כך מומלץ. אוקיי. לאושר קודם כל יש שחיקה, אז בוא תהיה מאושר לפעמים, זה כבר יהיה יותר טוב. בוא תישאר בהגדרה שלך מהו אושר, כי אושר שלך, אושר שלי ואושר של דוקטור לוטן הוא אושר אחר. וברגע שאנחנו יודעים שאנחנו מאושרים, בוא נסתפק בהגדרה הזאת ולא בהגדרות מחקריות, כי הן לא עוזרות לנו יותר מדי. אז החוויה הסובייקטיבית היא חוויה שהיא הרבה יותר חשובה מאשר ההגדרות המחקריות. אם תרצה נדבר גם עליהן, אבל הן פשוט יותר משעממות. ישראל היא מדינה מאושרת? האנשים בארץ מאושרים יותר מאשר אנשים במקומות אחרים? בגדול. בגדול. נעשו המון מחקרים משווים בין מדינות. עד שהגיע מכון גלופ הרציני והגדול, ועשה מחקר ענק על אלפי משתתפים ב-155 מדינות. מחקר באמת גדול. ומסתבר שאנחנו נפלאים בלקטר. אבל כששואלים, זה ידוע, כן. ודאי, בזה אנחנו אלופים. כששאלו ברצינות כמה אתה מאושר במדינה שלנו, לעומת מדינות אחרות, באופן לא מפתיע, הסקנדינבים היו במקום הראשון. אבל זה לא מפתיע אותנו. ושם יש הכי הרבה התאבדויות בין השאר. לא, זה כבר גם לא נכון, גם זה מיתוס. כן, זה גם מיתוס? אוקיי, שמחתי לשמוע. התאבדויות יש בעיקר בהונגריה, אזרבייג'אן וכל מיני מדינות חבר ברית המועצות לשעבר. הדנים הם המאושרים ביותר כבר הרבה שנים כמעט בכל המחקרים. ובאופן מפתיע, ישראל במקום השמיני המאוד מכובד. אחרינו, אוסטרליה, ארצות הברית במקום ה-14, כך שיש לנו בהחלט שמחה גדולה, כשהמחקר, אני חייבת לציין, נעשה גם בשנים שהייתה פה אפילו אינתיפאדה, כלומר הוא נחקר ב-2005. כלומר, האושר אולי הוא משהו אחר. מה הם הגורמים לאושר? בואי תנסי, אם אפשר לשים אצבע על מה גורם לנו להיות מאושרים. אם למרות האינתיפאדה ולמרות הצרות הביטחוניות והכלכליות והכל הישראלים מאושרים במקום שמיני, מה זה? זה משהו גנטי? זה משהו בתרבות? מה זה? זה גם בתרבות, ואנחנו יודעים שאצלנו שמחה היא בחלק גדול מהחגים, אנחנו חנוכה עכשיו, אז בהחלט להיות שמח זה משהו שישנו בתרבות. יש גם משהו שהוא, יש כמובן משהו גנטי, ואת זה אנחנו יודעים ממחקרי תאומים, בין מחקרים נעים, בין 10% אפילו עד 50% מהיכולת להיות מאושר היא יכולת גנטית. יש בזה כמובן בשורות טובות. יש עוד גורמים חוץ מאשר הגנטיקה? זה שזה גנטיקה זה טוב וזה רע, כי זה אומר שיש לנו עוד לפחות 50% שבהם אנחנו יכולים יותר לשלוט ולעשות אותם. העניין של הסתכלות שלך על החיים. לא תמיד צריך להסתכל על האמת באופן המדויק ביותר. ואם אתה יודע לבחור את הנקודות הטובות יותר בחיים שלך, זה בוודאי טוב. כלומר, להתמקד בחצי הכוס המלאה ולא בחצי הכוס הריקה, כי אצל כולנו חצי כוס ריקה קיימת. בוודאי. ולתת את הדגש על חצי הכוס המלאה זה בוודאי יהיה נכון. אתה גם משווה קצת. אתה מסתכל על מה יש לך ומה יש לאחרים, ורואה שבעצם מצבך הרבה פעמים, אם אתה מסתכל נכון, הוא מצב טוב. דיברנו על ילדים. ילדים זו בוודאי שמחה, אבל מסתבר, אם אנחנו רוצים קצת לנפץ מיתוסים, האנשים המאושרים ביותר זה לא ההורים מיד אחרי לידה. כנראה שכשהילדים עוזבים את הבית, אנחנו מאושרים עוד יותר. או פחות, כן. האם אנשים רווקים הם מאושרים יותר מנשואים? מיתוס פנטסטי, אנשים רווקים מאושרים. לא. כשאנחנו בודקים מחקרית, אנשים נשואים מאושרים הרבה יותר מהרווקים. וגם אם אתה מדבר קצת על סקס, מסתבר שאנשים נשואים, למרות כל המיתוסים, עושים יותר סקס מרווקים. טוב, הכל זמין. יש הבדל בין מצוי לבין רצוי. כן. לא, גם מדברים על סקס טוב יותר בדרך כלל. אם בן או בת זוג קבועים, הסקס נחשב, או לפחות מחקרית, מדווח עליו כסקס טוב יותר. מה לגבי אנשים יפים? אנשים יפים מאושרים יותר מאנשים מכוערים, או אנשים, בואי נגיד, לא מכוערים, אנשים פחות יפים? צר לי לאכזב גם אותך. לא. אני לא מתאכזב לגמרי. אני חושב שאנשים, זה ידוע שאנשים יפים מצליחים יותר, כי בוחרים אותם יותר לעבודה ומעריכים אותם יותר, אבל השאלה אם באמת בחוויה הפנימית שלהם הם יותר מאושרים. ממש לא. ואת זה אנחנו גם רואים עם כל מלכות הכיתה, שהיו פעם היפות של הכיתה, ואנחנו רואים אותן בבגרותן, לא מלכות ולא כיתה. מחקרי ההשוואה עושים את זה טוב, להסתכל עליהן וכמה לנו יותר טוב אחר כך במרחק השני. במילה אחת, פטנט להיות מאושר? חייך אל העולם, העולם יחייך. חייך אל העולם והעולם יחייך אליך.
זהו, חייך אל העולם והעולם יחייך אליך. תתמקדו תמיד בחצי הכוס המלאה ולא בריקה. כוסות ריקות יש לכולם. תודה לדוקטור שרית סגל, לדוקטור מיכאל לוטן. נודה גם לכל האורחים שליוו את התוכנית שלנו היום. סיימנו. אתם מוזמנים לשלוח לנו שאלות, תגובות, הערות, הכל דרך המייל והפקס. הרבה בריאות שיהיה לכם. נהיה פה גם מחר. תהיו מאושרים, זה תלוי בכם. להתראות.